ערב טוב בועז. ערב טוב ערב. ערב טוב, ערב טוב צופות וצופים. מה בפיך הבוקר? שמע, אני רוצה לפתוח את התוכנית עם ביקורת לראש הממשלה בנימין נתניהו. די! אני לא מאמין, אני הולך מכאן. לא, זה קשה. כבר אתה הולך, חכה, חכה. אולי זה ביקורת טובה, יש גם ביקורת טובה, לא. אבל לא. אדוני ראש הממשלה, אתה זה שמינית את היום אביחי מנדלבליט לתפקיד. נכון שוועדת האיתור נתנה לך רק אותו. רק אותו היא נתנה לו. גם בהמלצת הילד שקד, אבל אתה מינית אותו. איך מינית, אדוני ראש הממשלה, כזה חובבן לתפקיד? איך? היועמ"ש שלא יודע להגיש כתב אישום, שנה ראשונה בלימודי משפטים, כתב אישום ללא ראיות, יער ללא עצים כפי שהגדיר השופט. איך? איך מינית דבר כזה? ואיך אתם הדגים? איך אתם הדגים? בכנסת לא מפטרים אותו, הרי אף לקוח לא היה מחזיק אותו בתור עורך דין, אחד כזה שלא יודע להגיש כתב אישום, שבית המשפט אומר, צריך לתקן. עשרות תיקונים. כתב אישום, אני מזכיר לכם מנדלבליט, ולך אדוני ראש הממשלה, מנדלבליט, הרי יודע שלהגיש כתב אישום נגד ראש ממשלה, בכלל נגד כל אחד, אבל ראש ממשלה צריך 200% הרשעה, 300-500% הרשעה. אי אפשר ליפול, אי אפשר ליפול. וכאן כתב אישום שאי אפשר היה בכלל להגיש. אין ראיות. איפה הראיות? מה, עכשיו ימצאו פתאום ראיות? איך אחד כזה חובבן הראל, אחד כזה שחסר מקצועיות, אתה יודע, כל פעם חשבנו שהוא כל כך מקצועי, אמרו לנו כמה הוא מקצועי, הוא לא. גילינו שגם לתפור תיקים הם לא יודעים, וגם אם יחזיקו אותך בגרון, גם, כן? כן. צריך לדעת איך לצאת מזה בצורה נכונה. אני אהבתי היום שהפרקליטות, באמצעות דוברי השונים בתקשורת, אמרה שהם שמחים על התיקון של בית המשפט, כי הם מוכנים לזה. עכשיו, אם הייתם מוכנים לזה, עם רשימות, אקסלים וכו', למה לא הכנסתם לכתב האישום? למה אתם מחכים רק עכשיו? אתם קודם מקבלים סתירה מבית המשפט, והקלתם שמים את זה. אז בוא נאמר לך ככה, חרטה, ברטה, חרטה, ברטה, ברטה, חרטה. הם קיבלו מכה אתמול, והם יצטרכו להעמיד לכל טענה את הראיה ואת העובדה הבסיסית לצידה. אבל אנחנו בספק רב הם יעמידו. אני רציתי להגיד לך משהו, אני היום במצב רוח, איך נאמר, במצב רוח נדיב. שמעתי שגדעון סער, ואמר ליפעת שאשא ביטון שהצטרפה אליו, שהיא תהיה ממלאת מקום ראש הממשלה, במידה והוא יתמנה לראש הממשלה, ואני רוצה להגיד לך, בועז, ידידי, אני כנשיא הגלקסיה, הבן כוכבית, הבן גלקטית, אני מבטיח למנות לך לממלא תפקידי כנשיא הגלקסיה. יש קליטת סלולר שמה. אתה תקבל אפילו את החרב של האור הזה שיש במלחמת הכוכבים, תקבל הכל, כי אני באמת, אם מי שהולך איתי מקום שני, מקום אחד, אני כאילו, אני לארג'. מסכם את זה בשלמים, חיים בסרט? במסע בין כוכבים. אבל אתה יודע מה, בסוף רק שלא, בסוף ההקלטה, עוד נצטרך לאכול פה כובעים. מקסימום. מקסימום, טוב, בוא נראה מה יש לנו היום. בסיפור המרכזי. המרוץ למפכ"לות, אחרי שנתיים ללא מפכ"ל, השר אמיר אוחנה מודיע, מפקד משמר הגבול קובי שבתאי יהיה המפקד הבא של המשטרה. דרמה במערכת הפוליטית. יפעת שאשא ביטון עוזבת את הליכוד ועוברת למפלגתו החדשה של גדעון סער. קראת הדיון בבגץ, כך פועלת קרן וקסנר לשינוי פני המדינה. ההצבעה על עתיד ההתיישבות הצעירה, ש"ס הודיעה שתצביע בעד, למרות התנגדות כחול לבן. מיד חבר הכנסת מיכאל מלכיאלי באולפן. וגם נר שישי של חנוכה, הדלקה חגיגית עם לוחמי מג"ב בעוטף ירושלים. הסיפור המרכזי מתחילים. ערב טוב צופות וצופים, חג שמח, חודש טוב. ערב טוב גם לך, בועז גאולה. ערב טוב, מהגלקסיה כאן. מהגלקסיה כאן, ויש לנו גם מפכ"ל משטרה חדש. כן, מפכ"ל. ניצב קובי שבתאי, שממונה לרב ניצב קובי שבתאי. כן, צריך גם לזכור שבגץ אמר שחייבים למנות, והיועמ"ש שקובע מה צריך לעשות גם אמר יש לך עד סוף החודש. אבל קובי שבתאי, אתה יודע, לפחות, אתה יכול לשמוע מהרבה אנשים דברים טובים, ואתה יודע מה אני בחרתי? בחרתי לקרוא קטע ממש קצר, אני אקצר ממה שכתבה נועה מגיד, שהייתה בזמנו ב-04, והיא כתבה פוסט היום, אין ראוי ממנו, רבים מכירים אותו, אני לא אקרא את הכל, אבל לוחם, שמהלך השירות שלו נפצע מספר פעמים מפעילויות מבצעיות, בעל איתור המופת ואיתור האומץ, איתורים אשר מוענקים על מעשה גבורה, שנעשו בעת מילוי תפקיד תוך חירוף נפש, שיש בו גילוי אומץ לב בלתי רגיל. אבל מה, אני אקח אותך רק לנקודה אחת, וגם על זה היא כתבה. האיש הזה פעם, אני זוכר תמונה ששלח לנו מישהו ופרסמנו אותה, שהוא מחליף למישהי פאנצ'ר בדרך. ואתה יודע, אני לוקח את האנשים האלה הגדולים,
שהם גם יודעים לגעת בבן אדם הקטן, ובלי פוזות, ובלי כל הסיפורים האלה, לבוא ולעשות את הדברים. יש לנו מפכ"ל שהוא גם בידידים, שזה יפה. אתה רואה, אבל אני אגיד לך משהו, אני פחות אהבתי את ההתבטאויות של המפכ"ל הממלא מקום, המפכ"ל היוצא, שפתאום נזכר לדבר על כך שהייתה ניסיון להשפעה פוליטית. אם יש ניסיון להשפעה פוליטית, אין ניסיון להשפעה פוליטית, אבל כן, מה שמדהים אותי זה שהמפכ"ל הזה, שהצליח להוציא את כל חקירת הממד החמישי מהמשטרה, כי לא נעים לחקור שוטרים, אולי לא נעים לחקור את אחים. זו פוליטיקה. הוא מעורב, והביאו את זה לרשות להגבלת הון בנושא הממד החמישי, זה הרבה יותר מרגיז אותי, התבחיינות לא מתאימה, לא לעניין, רגע אחרי שהוא מבין שהוא לא מתמנה למפכ"ל, הוא מתלכלך על השר שלו, לא אהבתי. טוב, בוא נתקדם. עכשיו אנחנו הולכים לקטע הפוליטי, בוא נראה. הלל. הלל ביטון רוזן. הוא כאן פה איתנו באולפן. אם כן, חברת הכנסת, דוקטור יפעת שאשא ביטון, מצטרפת לגדעון סטאר, מספר 2 שלו, וממלאת מקום ראש הממשלה בפוטנציה. מסי, מסי. מסי לברצלונה. אז באמת היום יפעת שאשא ביטון מודיעה באופן רשמי על כך שהיא חוברת למפלגת תקווה חדשה שהקים גדעון סטאר. ולמעשה היא נותנת איזושהי החלטה לאחר שקשרו את שמה גם במפלגת ימינה. עוד פרסום כמובן שאנחנו מפרסמים מוקדם יותר הערב, שככל הנראה רשימתו של גדעון סער במפלגת תקווה חדשה תראה כך, שלאחר המקום השני, את המקום השלישי והרביעי ימלאו אנדל ואוזר, ולאחריהם ימלאו את המקומות מיכל שיר ושרן אסכל, וכך בעצם למעשה תיראה רשימת התקווה החדשה לכנסת הבאה, עוד שם שנקשר איפה איזה כל? רגע, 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 בוא נעשה סדר. אתה מדבר, הרי אם ממקום 2, ונגיד אנדל ואוזר 3, 4, 5, 6, כנראה. ו-2 שאלה משוריין, כלומר איזנקוט בכל מקרה מתחיל מ-3, אז לפי מה שאני... אם הוא במפלגה הזאת. אם הוא במפלגה הזאת, הוא מתחיל משלוש. לפי מה שאנחנו... הוא לא יכול להיות ממלא מקום ראש הממשלה, כי היא כבר קיבלה את ממלא מקום ראש הממשלה. נכון, אז זה אולי... איך יהיה? אולי ליכוד, אולי... אני חושש לעובדה הזאת, שלא יהיה, שכאילו... מה הוא זה... חושש, מהגלקסיה אתה חושש שאתה... לא, הממלא... יש רק ממלא מקום ראש ממשלה אחד. לפי מה שאנחנו מבינים כרגע, מקום 1-6 במפלגת תקווה חדשה, הכל שם סגור בהסכמים. לפי איך שפירדנו, שם נוסף שנקשר בשמו של גדעון סער זה רועי פולקמן, לשעבר מכולנו, שייתכן ואולי בסופו של דבר יחבור לסער לקראת הבחירות הבאות. מרתק, אני מבין שנדחתה הצבעה לפיזור הכנסת. כן. אז מה זה אומר בעצם? שאנחנו מתקרבים אולי להסכם בין הליכוד לשאריות כחול לבן, או מה שנותר מכחול לבן, או... אז למעשה, מה שזה אומר שהליכוד הצליחו במה שהם רצו לעשות מהרגע שכחול לבן הצביעו בקריאה טרומית על החוק לפיזור הכנסת, וזה למעשה ליצור חוסר מצב שאפשר להעביר אותו גם בקריאה שנייה ושלישית, ולמעשה החוק יעלה להצבעה בקריאה ראשונה, אולי רק ביום שני, מה שישאיר פחות מ-48 שעות עד לפיזורה האוטומטית של הכנסת, ואז אחד משניים. או למעשה להכריח את כחול לבן להיכנס למסע ומתן ופשרה, או לעשות איזשהו מסע ומתן על תאריך הבחירות, שהוא יהיה אולי מאוחר יותר מה-16 למרץ, שזה כרגע מה שוועדת הכנסת החליטה, במידה והחוק יעבור בקריאה שנייה ושלישית. הלל, הלל, ביטון רוזן, כתב חדשות 20, תודה רבה לך, ואנחנו עוברים לקובי פינקלר, כי יש לנו גם ראש מוסד חדש. שלום קובי. שלום וערב טוב גם לכם. ראש הממשלה מחליט למלות את דלת לתפקיד ראש המוסד הבא, יוסי כהן, ראש המוסד הנוכחי, כבר משמש בתפקיד הזה למעלה מ-5 שנים. היה הצפי שהוא יאריך לו את זה לשנה השישית, אבל ראש הממשלה מחליט למנות את סגנו של יוסי כהן. תפקיד מאוד משמעותי, תפקיד מאוד איכותי, ראינו את זה בתקופות האחרונות לא אחת ולא שתיים. הוא משמש כיום כסגנו של יוסי כהן, הרבה מאוד פעולות נעלמות בעיקר בתקופותו של יוסי כהן. יש גם המייחסים את הפעולה האחרונה באיראן, אבל לך תדע אם זה נכון. ייחוסים יש תמיד, בכל מקרה דלד הוא ראש המוסד הבא. הוא עדיין קרוי דלד, תודה קובי פינקלר, כתבנו הצבאי, הוא עדיין קרוי דלד, ואחרי שהוועדה תמצא אותו כשיר להתמנות כראש מוסד, נדע את שמו האמיתי, אנחנו יכולים לקוות שהוא
מתלבש, כמו... יוסי כהן, כן. יוסי כהן הוא... מה, יוסי תופס כותרות. כן. אבל להגיד לך, שהיינו בבית הלבן, כולם סלפי, ישראלים, לא ישראלים, האיש הזה חזק... הייתי אפילו רקדו לידו, כן. יהיה בליכוד, בסופו של דבר. כן, אתה חושב? כן, כן. אבל תשמע, זה 2021, נכון? זה... יש לו שלוש שנים של צינון. כן. ימצאו איזה דרך אולי, היום הכל אפשר לחופף, לא? אין בעיה. לא יודע, אני כאילו, רצינות זה רצינות. אבל אין ספק שהדלת יורש מוסד, שנמצא בטופ פורמה שלו, יוסי כהן הצליח, הייתה כהונה מצוינת של דגן, אחרי כך כהונה של פרדו, לא לכתוב עליה הביתה, ואז מגיע יוסי כהן, ויש שיאמרו שזו כאחת הכהונות המוצלחות ביותר של המוסד, אבל... בזמן שהמוסד עושים דברים, גם אנחנו בזמן הפרסמות צריכים לעשות דברים, בגלקסיה שלנו. זה אני מחר, הבנה. הסיפור המרכזי, חזרנו יום פוליטי נוסף. בואו קודם כל נסכם את היום הזה בכתבה של הלל ביטון רוזן. יום נוסף של תרגילים פוליטיים במליאת הכנסת, כאשר הפעם היה תורם של הליכוד לבצע תרגיל משלהם, כאשר ביצעו פיליבסטר בכדי להימנע מהצבעה על החוק לפיזור הכנסת. עם ישראל לפני הכל, חברים בכחול לבן, בואו תעבירו את תקציב 2020, תנו עוגן למדינת ישראל, כלכלי, שייצב את המצב ואת הכאוס שאנחנו נמצאים בו. נצא ממשבר הקורונה, חודש, חודשיים, ונלך לבחירות. הכל התחיל אתמול בלילה, כאשר גמלה ההחלטה, וההודעות לחברי הכנסת והשרים יצאו זו אחר זו. יש להירשם לכל הנאומים בני דקה, ולבקש לנאום על כל הצעת חוק. ואכן, כך התחילו את המליאה, בנאומים רבים בני דקה ונאום בכורה של חבר הכנסת הטרי ניסים וטורי, שגרמו לאופוזיציה להיכנע, ובכך תרגיל הפיליבסטר עבר בהצלחה. החוק לפיזור הכנסת נדחה ליום שני הבא. התפתחות פוליטית נוספת מהיום היא הודעתה של חברת הכנסת שאשא ביטון, שבאופן רשמי הצטרפה למפלגתו של גדעון סער, תקווה חדשה, ותשתבץ במקום השני. יפעת שאשא ביטון, קודם כל, עוד לפני הצילום עם גדעון, צריכה להחזיר את המנדט הליכוד, לעשות כפי שבדיוק ראש המפלגה החדש של גדעון נהג, להשיב את המנדט לבחורי הליכוד. 36 מנדטים שהליכוד קיבל, הוא לא קיבל בכל הכבוד, ליפעת לא קיבל בגללה. אתה חושב שהיא תתפטר? היא לא תתפטר. גדעון סער יתפטר כי אחרת היום מכריזים עליו פורש. היא לא תתפטר כי היא לא חייבת, כמו שצביקה והנדל לא התפטרו כי הם לא חייבים. מה, אבל כן, אנחנו רואים שבמפלגתו של שר, מי שבא עם כסף קונה את מקומו. היא באה עם כסף של כולנו, הם באו עם כסף של דרך ארץ, וככה הם קונים את מקומם במפלגה. עוד מסתמן כי האנשים שימלאו את רשימתו יהיו לאחריה, צבי האוזר במקום השלישי, הנדל ברביעי, מיכל שיר במקום החמישי, ולאחריה שרן השכל במקום השישי. שם נוסף הנקשר במפלגתו של סער ויתכן ויחזור לבמה הפוליטית הוא רועי פולקמן, לשעבר כולנו, שעל פי דיווחים שונים נמצא במגעים עם אנשיו של סער. כעת 8 ימים לפני פיזור הכנסת עקב אי העברת התקציב, האופציה שהאופוזיציה יחד עם כחול לבן יעבירו את החוק לפיזור הכנסת נראית קלושה. אחת משתי אופציות אפשריות ככל הנראה התרחשו. אחת, הליכוד וכחול לבן יגיעו לעמק השווה ויסכמו על פשרה, לפי ההליכה לבחירות תידחה לפחות עד לתחילת השנה הבאה. האופציה השנייה והסבירה יותר לנוכח הקצר וחוסר האמון בין הצדדים, הוא שביום רביעי בחצות מדינת ישראל תהיה באופן רשמי לקראת בחירות. בחירות מתקרבות בקצב של קטר במנהרה שלא רואים בה את האור, ואיתנו על הקו הפרשן הפוליטי יעקב ברדוגו. שלום יעקב. ערב טוב לשניכם, בועז ואראל. כמה אנחנו קרובים לבחירות וכמה אנחנו רחוקים מבחירות? מבחינת, בוא נגיד את זה ככה, המציאות, אנחנו קרובים מאוד מאוד לבחירות, כי הזמן הופך להיות קריטי. כנראה שבכחול לבן לא מצליחים להגיע להבנות כדי שיצילו את עצמם. הם מאמינים למאמרים בעיתון הארץ שטוב למות זקופים. ראיתי מאמר כזה הבוקר של אחד הכותבים הבכירים של הארץ, רביב דרוקר, שעצותיו הם בעצם להרוג את בני גנץ אחרי שתקופה ארוכה הוא הרים אותו. אבל אני חושב ש
הסיכוי לבחירות יותר גבוה מהסיכוי שימצא פתרון, ולא בגלל שזה הדבר הנכון, בגלל שכנראה אין יכולת לבני גנץ לקבל את ההחלטה מבחינתו הנכונה ולהישאר בתפקיד. הוא חשב שהוא בא לבית ספר והוא יהיה ראש ממשלה, והוא כנראה מבין שלא ייתנו לו להיות ראש ממשלה, אז הוא לא רוצה להיות בבית ספר. אבל יעקב, בוא נתקדם, אתה יודע, באמת זה סיפור, זה הרגעים האלה הם רגעים מותחים, אבל אנחנו, אני מבין שאנחנו לא יודעים על איזה התפתחות. ההצטרפות של שאשא ביטון לגדעון סער לא הפתיע אותך? לא רק שלא הפתיע אותי, היא אפילו הייתה מתבקשת. מי שמכיר את מערכות היחסים של משה כחלון, קובי כחלון, עם גדעון סער, ידע שזה היה כבר שם, כבר בימים שהיא תקפה את נתניהו בוועדת קורונה. אני חושב ששם נזרעו הזרעים הראשונים, ואני לא אומר בכוונה שאשא ביטון, אני אומר משה כחלון, כולנו, סיעת כולנו. כחלון לכאורה פרש לעסקים, אבל אחיו קובי כחלון הוא האיש שמורשה החתימה של סיעת כולנו. גם אנחנו מתבשרים גם עכשיו שרועי פולקמן עוד שם יגיע לשם אל תוך הרשימה הזו. סיעת כולנו זכורה למחנה הימין לרעה, היא הסיעה שאולי עשתה את הנזק הגדול ביותר בכל מה שקשור לשלטון החוק של הימין שרצה, למשילות המשפטית שהימין רצה לקדם בארץ. רועי פולקמן ומשה כחלון מנעו ממש בגופם את המסגרות האלה, ושובו של כחלון, הפעם קובי כחלון, בתור מורשה החתימה, בתור הפטרון של שאשא ביטון, הוא הסיפור החדש של המסגרת הזו, וצריך להסתכל על זה גם באופן הזה. ברדוגו, אם אתה הולך עכשיו ללוח השחמט של בנט וימינה, אתה מסתכל על הלוח הזה, אז עד עכשיו עשו ספקולציות שאשא ביטון, האוזר, הנדל, השחקנים האלה כבר לא נמצאים, הכלים האלה לא נמצאים, עם איזה כלים הוא הולך להגיע לבחירות הבאות? תראה, נפתלי בנט, הילד שקד, הבינו שאי אפשר להוריד את הערכים ולקבל. המנדטים האלה לא באמת היו אצלם. המנדטים שמופיעים שם בערוצי הטלוויזיה ובסקרים, אנחנו יודעים שהם לא שייכים, הם לא אמיתיים. וברגע שהילד שקד ונפתלי בנט הבינו את המציאות הזאת, תראה, אמרתי כמה פעמים, למרות הביקורות הקשות שלי עליהם, שהלב שלהם נמצא במקום הנכון. יש פה הזדמנות פז, שוב פעם, לחבק אותם אל תוך מגרש של בלוק הימין, אבל עדיין לתת להם את האופציה להתרחב אל תוך טיפה השוליים של כחול לבן, השוליים של המרכז שמאל, כי הממשלה של גדעון סער, הממשלה אני אומר, כי היום הוא ראיתי שהוא ממנה, כן, אתה כבר אתה הרחקת לממלאת מקום. נו, מה אתה רוצה? אני מיניתי את בועז לממלא מקום מקומי כנשיא הגלקסיה. גם כי זה, אתה עושה צחוק, אתה ממנה את בועז, אולי בועז ימנה אותך. לא, אבל אני אמרתי ראשון, אבל אני בגלקסיה. לא, הכל טוב, יעקב. יש לנו פה, יעקב, אנחנו כמובן נמשיך לדבר בימים הקרובים. תודה רבה לך. אני רק רוצה להגיד לך משפט אחד. תראה, איזה ספק יפה יש לגדעון סער. רק הקים מפלגה, כבר הודיע שמחרים את נתניהו. לא יישב תחת לפיד, התחייב לתת לשאשא ביטון להיות ראש ממשלה חליפי בממשלה שלו. וזה בכלל שהוא לא חבר כנסת. אני אומר לך, הנדל נעלב. שהוא עוד לא מונה להיות שר הביטחון בממשלה של ממשלת הבועות של גדעון סער. יפה. אז אבל זה כל הכיף לפני בחירות, זה לשחק במשחקי תפקידים האלה. כמו בגן. אחר כך מתמודדים עם המציאות. כן. יעקב ברדוגו. תודה, בגן זחול תמיד יש שם דברים שאנחנו לא רוצים לגעת בהם, שכל מיני כלבים וחתולים תודה עושים. תודה רבה, יעקב ברדוגו. הפרשן הפוליטי, תודה רבה. ונמצא איתנו באולפן חבר הכנסת מיכאל מלכיאלי משס. שלום, ערב טוב. ערב טוב, חג שמח. כן, חנוכה שמח, חודש טוב. חודש טוב. הולכים לבחירות. אנחנו מקווים שלא, אבל מי שהיה בכנסת היום ראה את איך זה נראה, רואה גם איך החקיקה מתנהלת, אנחנו לכיוון. שתי מערכות בחירות, הלכתם עם הטייטל הזה רק עם ביבי, זה גם מה שנראה בבחירות הקרובות? לא רק במערכת הבחירות, אני חושב שש"ס הייתה נאמנת לנתניהו בקואליציה האחרונה יותר מאשר בליכוד. נתניהו מעולם לא צריך לחפש את הח"כים של ש"ס, הוא ידע ש"ס זה בלוק אחד
שמה שההחלטה זה 9 אצבעות. בליכוד לא תמיד כולם היו איתו. ש"ס הייתה נאמנת לליכוד, ש"ס רואה בנתניהו ראש הממשלה הנכון ביותר להנהיג את מדינת ישראל בעת הזאת, ש"ס תומכת רק על עצמה בנושאים החברתיים והדתיים של מדינת ישראל. כן, אבל אתם נניח, אני אקח לו יצויר שגדעון סער יהיה המפלגה הגדולה. לא ש... נניח, לו יצויר. ש"ס לא תפסול את גדעון סער, זה לא יהיה... אני יכול להמליץ לגדעון סער לשאול את בנט איך היו נראים הסקרים לפני שתי קדנציות, ואיך זה יסתיים. כן, משחקים קצת במשחקי, אתה יודע. הוא מינה ממלאת מקום, הוא הכל בסדר, זכות אדם למלות כל מה שהוא רוצה. אנחנו רואים בנתניהו האיש הנכון, ותמיד אמרנו שהצבעה לש"ס או הצבעה לנתניהו לראשות הממשלה, היא מפלגה חזקה, חברתית, מסורתית שתהיה לעדו. תצליחו לדחות את מועד הבחירות? כלומר, כי אני מבין, מבחינת ראש הממשלה, 17 במרץ, זה לא התאריך כרגע, האהוב עליו. החוק שעבר בכנסת זה 16, זה ג' בניסן. שוב, אני עוד לא רואה איך מביאים את זה לקריאה ראשונה. היום זה ניצחה, הליכוד עשה פיליבסטר, לדעתי מאוד בצורה נכונה. זאת אומרת, זה רק יגיע ליום שני הבא. ואם אין הסכמות ליום שני הבא, אז יום שלישי אוטומטית מתפזרים ומגיעים לממש ערב פסח. זאת אומרת, לוח השנה הוא מאוד מאוד קשיח, והחוק מאוד קשיח. נקווה שנגיע להבנות על תאריך מוסכם. אני לוקח לך למקום אחר, הזכרת את אופי המפלגה דתית, שאומרת על המסורת, על הכל, ואני חייב פה להודות, ש"ס באמת היא זאת שנלחמת באופן קבוע על השבת, על הכשרות. ועל השקופים, ואנשים החלשים במדינת ישראל. כן, אבל אני מדבר עכשיו על הנושא של מסורת ויהדות. תגיד, ימינה, שמייצגת בתוכה, כך היא טוענת, הציונות הדתית, היא לא מפלגה שמייצגת את הדתיים? תראה, אני מאוד הייתי רוצה שהם יהיו יחד איתנו, גם בקואליציה וגם בנושאים הדתיים. מי שיסתכל על ההיסטוריה של נפתלי בנט, רואה שהוא ישב בקואליציה, יחד עם לפיד, שלא בדיוק קידשו את קודשי ישראל, וזה לא היה בראש סולם העדיפות שלהם. ש"ס מעולם לא זיגזגה בזה. אנחנו לא אומרים שאנחנו משנים מצע על פי סקרים או על פי הלך רוח. יש לנו 30 שנה אותו מצע. אין שום מפלגה של 30 שנה לא זיגזגה. היינו בנושאים דתיים, מסורת ישראל והרווחה. אבל הנה, אני אגיד לך למה נכנסתם. קודם כל, אתם כבר ש"ס ציונית, אתם בחלק מההסתדרות הציונית, לא בטוח שבהתחלה הייתם בהגדרה הזאת. דבר שני, נגיד, אני לוקח את חוק ההתיישבות הצעירה. אם אני לוקח את הפסקים הראשונים של הרב עובדיה, זכר צדיק לברכה וכולי, אתם הרבה יותר יונים. עכשיו אתם תומכים בהסדרת ההתיישבות. לא, אני חושב ש... הלכתם, חתכתם, כאילו, מה? מבינה לגמרי. פסקי, לא, פסקי הרב עובדיה הם קדושים בעבר ובעתיד. לא, גם בעתיד, בסדר. אבל היום, היום אנחנו רואים מה האויבים שלנו עושים. אנחנו מבינים לאן צריך ללכת. ממשלות ישראל שלחה עשרות אלפי אנשים לביתה ולא הביאה להם חשמל, לא הביאה להם מים. והיום אריה דרעי יקיר ההתיישבות, ואתה יודע מה? תבדוק כמה קולות ש"ס קיבלה בהתיישבות. בודדים. אריה דרעי הקים את יישוב עמיחי, הביא סמל יישוב לעיר חברון, ואריה דרעי הוא זה שנותן את הכספים להתיישבות, מה ששרי המפד"ל לדורותיהם לא עשתה. וקולות הוא לא מקבל שם, והוא גם לא זו מטרה. הוא האיש, הציר ראשונה, שהוא יתמוך בחוק של סמוטריץ', כי זה חוק נכון, לא יתכן... זה יעבור החוק? החוק יעבור? הבנתי שגם הליכוד תומך וכו'. כן, כן, אני מקווה, זה יעבור, זה יעבור. יעבור החוק. כן, אנחנו יכולים, בחירות הקרובות, אמרנו שאנחנו בעד הסדרה בצורה מסודרת, בעד הכרת ההתיישבות, שארי דרעי פועל בדבר הזה, ולכן ארי דרעי הראשון שמר שנתמוך, אני מקווה שהליכוד יבואו בהרכב מלא וגם... כן, זה שאלה אם הליכוד לא יקבלו רגליים קרות, אתה יודע, רגלי טריות. תגיד לי, חבר הכנסת מלכיאלי, תראה, אני שומע טענות בציבור החרדי כלפי ראש הממשלה, כלומר, אולי אתם מאוד מאוד חזק איתו, אבל יש כעס עדיין בציבור החרדי, בגלל הקורונה בעיקר, בגלל התחושה ש... היום היא קצת פחות, הישיבות, אבל בתקופה של כביכול מתנכלים ומקשיכים עמדות מול הציבור. תראה, אני לא אסתיר. היה כעס מאוד מאוד גדול בציבור החרדי, אני שותף לכעס הזה, כנפי משטרת ישראל. משטרת ישראל, אני מדבר ברמה של השטח, לא ברמה הפיקוד העליון, נהגה איפה ואיפה. היה אכיפה בררנית בשכונות מסוימות, אי אפשר להתווכח עם זה. זה נתון, אגב, ראש הממשלה נתן אמירה מאוד ברורה שזה לא יקרה, אנחנו דרשנו שסגרים יהיה רק עם החלטות שקופות, קריטריונים שקופים, ומאז יש פחות סגרים. הייתה תחושה קשה בציבור כלפי ההחלטות שיצאו מתוך קבינט הקורונה וממשלת ישראל. קשה להתעלם מהעובדה. אבל אתה לקח את התחושה הזאת גם לחלק מכלי התקשורת, או בוא נגיד, אתה יודע, היום התחלואה בקרב הציבור הערבי היא מטורפת. ואנחנו לא רואים פתיחת כותרות פה בציבור החרדי. ונגד החרדים פגעו באופן אישי, אני רוצה לשאול אותך. לא כנציג ציבור, באופן אישי, אתה נפגע מזה? כן. אתה יודע למה? בגלל שכשאני רואה, כשאני פותח עיתון ומדברים על באקה אל גרבייה ותמונות של ילדים חרדים, זה לא יכול.
למה זה? בוא תסביר לי, למה אנחנו רואים, למה, בעצם אתה מכיר בוודאי את התיאוריה של אבישי בן חיים, לגבי ישראל הראשונה, ישראל השנייה, אתה יודע, דווקא אצל חרדים יש גם הרבה אשכנזים, כאילו, עדיין יש רוב אשכנזי חרדי. קודם כל, קשה מאוד להתאמת עם התיאוריה שלו. לא, אני שואל, אתה רואה אותה, אתה מרגיש את מה של בשרחה, כלומר... מאיפה זה בא? שאת הפער הזה, אתה יכול לזהות... כן, כן. קודם כל, מול חרדים ולא חרדים, אז זה נתון. אני ישבתי עם שר התקשורת, והבאתי לו חוברת שהביאו לי על איך התקשורת מתייחסת לציבור החרדי. מדברים על ים, כן, על ים, שאנשים לא שומרים שם על מרחקים, וכותבים להם על הבני ברק. בני ברק אין ים. הגימינסיה, יש ההדבקות, יש תמונה של ישיבת חברון. אינדוס תודעה. כן, זה יש פה אינדוס תודעה ברורה. קשה לי... אבל למה? זה בגלל שהחרדים חלשים? פחות יכולים להגיב בתקשורת, קודם כל, פחות נמצאים ברשת החברתית. קודם כל נכון, אנחנו פחות נמצאים מכל ציבור אחר, אבל יש מעקה בחרדי ועצל את עצמך. אין מה לעשות, אנחנו... זה לא בגלל שזה אולי כדי לפגוע גם בראש הממשלה, אתה לא רואה בזה אולי... אני שואל אותך, הרי בקונסטלציה אחרת הייתם יכולים לשבת מצוין עם בני גנץ, בני גנץ קרוב לדעת, בוא נאמר, אולי הוא לא החומר... הוא לא לפיד. המתאים לראש הממשלה. בקטע הזה הוא לא לפיד. אבל זה בן אדם שהוא לא, אין לו אנטי, הוא בא, יש לו יידישקייט. לא בונה על היידישקייט של גנץ. לא, בסדר. אבל מזכיר לך את הסלוגן שלו, הייתה מדינה חילונית. חברים, אני רוצה לשאול שאלו, אני, אתה יודע מה, אני רוצה, כן. בוא תהיה. הנה, שאלת. אני המשנה שלך אמרת, מה אתה קרה? לא, אתה עכשיו הנשיא. אתה לי היום להיות מבעה. אני עזוב, אתה הנשיא, אני עכשיו, אני שר הביטחון של הגלקסיה. אני אומר, תראו, אין ספק שאנחנו ראינו חיבור, רואים חיבור עדיין עם הליכוד מאוד מאוד ברור. אין ספק שהיה כעס בציבור על החלטות הממשלה. אני אתן לך דוגמה. אני, היה לי קשה לעמוד ביום כיפור בפני הציבור שהייתי חזן שמה, ולהגיד למה בהפגנות יש עשרות אלפי אנשים, ואני צריך להתפלל איתם בחוץ בשמש. היו החלטות שלנו כציבור דתי היה קשה לקבל אותם. אבל מי שיסתכל על ההחלטות של מועצת חכמי התורה של ש"ס, היא אמרה, לכת עם ההנחיות, עם כל הכאב שבזה, עד הסוף, אתה מודע, תורה ש"ס, היו סבורים. ששבא. אני חושב שזה די ברור גם, וכו', אבל תגיד לי, אבל הרב דרי, השר דרי, חבר הכנסת דרי, נתן את המילה שלו לגנץ. נתן לו מילה. עכשיו אנחנו יכולים להתרגז וכו'. יש הסכם. גנץ צריך להיות ראש ממשלה, ודרי נתן... אז קודם כל, אריה דרי הוא זה שערב, והוא זה שבנה את גוש הימין. הוא נתן לנתניהו את גוש הימין כאפשרות להתחיל לעשות מסע ומתן. אריה דרי הוא זה שערב, והוא זה שבנה, שאין כאן היום ממשלה, עם ליברמן וגנץ ובלד ולפיד. הוא מנע את זה. עכשיו, מי יפר את ההסכמים? צריך לזכור. כחול לבן הלכו והצביעו בעד חוקים נגד הסכמים קואליציוניים. מה הם באים לבכות? הרי הם מחויבים להסכם לקדם את חוק הגיוס, הם קידמו את זה, הם לא קידמו את זה. הם מתנהגים בכנסת כבתוך שלהם, ממשלה בתוך ממשלה. איך אפשר לקיים את זה בקואליציה? אתה אומר שאם ההתנהלות שלהם בתוך הממשלה הייתה פחות אופוזיציונית, פחות לאומתית, אז ראש הממשלה מכבד את ההסכמים. כן, אתה חושב... הוא מחויב בחוק, הוא מחויב בחוק. הם קבלו אותו בחוקי יסוד. מתי אריה, אני שואל אותך, אתה מקורב אליו, מתי הוא מגלה את זה, מתי הוא מרגיש את זה, שזה באמת... יש פה התנהלות של כחול לבן, מהרגע הראשון, לא בסדר. כשהם הלכו באו לכנסת והצביעו נגד ועדת שרים, שניסן קורן הוא יושב ראש שלה. איך אפשר לנהל כזו קואליציה? כל אחד אחר היה מעיף אותם באותו רגע. עכשיו מה קורה? ממשלת ישראל מתפזרת, יוצאים לבחירות, זה מיליארדי שקלים שהולכים לפח, אנשים פה לא גומרים את החודש. הם מספרים שהם דואגים לעצמאים, לסחירים, אנשים לא גומרים את החודש, ואנחנו יוצאים להרפתקה של מיליארדי שקלים לפח. על מה? תגיד, חוק השוויון, הסיפור עם גדעון סער, זה משהו שאתם יכולים לוותר עליו בסופו של דבר? יש כוח? תראה, אנחנו מצפים מכל אדם שרוצה לעבוד איתנו בשיתוף פעולה, לבוא לחוקים שהם ציפור נפשנו ולהתנגד אליהם. החוק השוויון הוא חוק שלא אמור להיות, אתה יודע, היום אמרתי במליאה, אני אמרתי לגינסבורג, בוועדת הכנסת, אני תומך בחוק השוויון, שוויון בפריפריה למרכז, שוויון בין ילדים חרדים שלומדים בקרוונים, לילדים שלא חרדים שמקבלים בניין למשרד החינוך. ואני אמרתי, החינוך הממלכתי, יש פערים בינינו לבין ציבור אחר. קודם כל שיפתרו את בעיות השוויון האלה, בין הפריפריה, בין החלשים לעשירים, אנשים שהעשירים נהיו עשירים עוד יותר. אתה יודע, כל הקורונה, מדברים על מיליארדי שקלים של ממשלת ישראל. מה זה, מי העשירים? אתה עכשיו הזמנת אותי, משהו אחר. אני אומר ככה, יש פה מגזר ציבורי. הכרה בסוף. לא, אני בתור שאלה. לא, עצבני. לא, לא באמת עצבני, אתה יודע, בשביל הדאווין של הטלוויזיה. תראה, יש פה מגזר פרטי, אין ספק, אכל אותה, יש פה כמה מגזרים בתוך המגזר הפרטי, באמת, על הקנטים, על הגחון.
לעומת זה יש מגזר ציבורי. מגזר ציבורי, אני לא בא ואומר על המשכורות השמנות, לא על השמנת. הצבנו בעד קיצוץ. פנסיות תקציביות, אתה רואה, אתה מפגינים חלק, זה הפנסיות הגדולות וכו'. ואתה בא ואומר, תשמע, במדינת ישראל, אם אתה לא התמזל מזלך, ואתה במקום הנכון ובצבע הנכון, להגיע לפקליטות, לבית משפט, לכל המקומות האלה, ואתה עצמאי, דבר ללמפה. ואני לא רואה אתכם שאתם באים להילחם על העצמאים. תשובה פשוטה. קודם כל, ש"ס הצביע בעד קיצוץ שכר הח"כים. עזוב הח"כים בקטנה. מי ראית בין כל הממשלה שעומד על הרגליים האחרות, מתנגד לכל דבר, עד שיביאו כסף לאנשים החלשים ביותר בחברה? 700 מיליון שקל שאריה דרעי יביא. כסף למי? לאנשים שאין להם לובי ואין להם ועד עובדים, אנשים שמקבלים 80% הנחה בארנונה. עכשיו יסתיים מכרז, יקבלו צ'ק. 2,500 שקל, תלושי מזון. זה אריה דרעי שהוא הלוביסט, אתה יודע של מי? של האנשים החלשים ביותר בחברה. אמרנו עליו הרבה דברים טובים, אתה אמרת לו היום. זה הבחירות, יש כבר בחירות, מה אתה רוצה? הגיעה הבחירות. לא, אני לא רוצה בחירות. אבל תשים לב ששס בסקרים כל הזמן נשאר אותו דבר. לא, זה באמת. אחרי שהספיל אותנו ככה. יציבה, אני אתן לך פה. לא מפלגת מדף. יותר מזה, שס תמיד מקבלת יותר ממה שהיא מקבלת בסקרים. אנחנו נגיע לדו ספרתי. כלומר, אם הם 8, הם יגיעו 9. אגב, זה כאן יכול להיות על חשבון הליכוד, ואז יפתח מלחמה בתוך. טוב לנתניהו, טוב לנתניהו. טוב לנתניהו. אבל שר יהיה גדול, אתם תלכו עם שר. אם שר יהיה יותר גדול, אתם תלכו איתו. אמרו לנו את זה כל כך הרבה, הרי בוא, אם דרעי היה לגנץ, אני נכנס אליך, הוא היה מקבל פנקס צ'קים חתומים, תכתוב עליו מה שאתה רוצה. יש לך שיש ספק? לא. יפה. והרי דרעי היה נאמן במילתו, וכך היה וכך ימשיך להיות. טוב, עכשיו צריך להחזיר כנראה את גוש הימין, כי אני לא רואה, יש את, כמו שאתה אמרת, בנט שגם ברדוגו אמר. בגלל שהמספרים בסוף הסתדרו למשהו דומה לפעם קודם, את הגוש יחזור. חבר הכנסת מיכאל מלכיאלי, אני מקווה שנהנית באולפנינו, ונהנינו להריח אותך. חג שמח. שמח חודש טוב. חג שמח חודש טוב, ועכשיו מחר אנחנו נשדר כתבה מרכזית על קרן וקסנר, הזכרנו את פולקמן, רועי פולקמן הוא אחד הבוקרים שלהם. בואו נראה הצצה, זה לקראת הבגץ, ביום חמישי יש בגץ. בקריאה ליועץ המשפטי לממשלה לחקור את ענייני הכספים שקיבל אהוד ברק. בואו נראה תאימה. קרן וקסנר משפיעה יותר מכל גוף אחר על צמרת השירות הציבורי של מדינת ישראל. For 30 years the Wexner Foundation has been making leaders, the next generation of leaders of the Jewish community and the state of Israel. אך למרות זאת, במשך עשרות שנים הייתה הקרן מתחת לרדאר התקשורתי והציבורי. למעלה מ-30 שנה קרן וקסנר בוחרת 90 בשירות הציבורי, הראויים לקידום על פי תפיסת הקרן, מממנת את לימודיהם באוניברסיטת הווארד, ומעניקה לרבים מהם טובות הנאה בשווי כספי עצום. Now. When I look around this room tonight, or this garden tonight, and I think about the various important pieces of policy we've been able to put together in the government over the last few years, I find that an incredibly disproportionate amount of the most complex, important policy we've done has been with a lot of Wexner alumni around the table. בחירי השירות הציבורי בוגרי קרן וקסנר מגדירים עצמם כמשפחה. מסייעים זה לזה להתקדם, מגינים זה על זה, ופועלים כגוף למען מטרות מוגדרות שנבחרו על ידם. מהפכה לא עושים. מהפכה מובילים. יכולנו לספר לכם על רשת המנהיגות הבחירה במספרים. יכולנו לספר לכם שתוכנית הבחירים קיימת כבר 5 שנים ברציפות, או לספר שהרשת מונה 211 חברי רשת. יכולנו לספר שחברי הרשת מגיעים מ-42 ארגונים שונים במגזר הציבורי, ושהם מובילים יחד 40 XBCs. יכולנו גם לספר לכם על 31 שיתופי פעולה נוספים בין חברי הרשת, אבל הרשת מורכבת מאנשים, ולא ממספרים. אנשים שיחד משנים מציאות בישראל. בוגרי הקרן מרושתים בצמרת השירות הציבורי והאזרחי בישראל. בבית המשפט העליון, במטה הכללי של צה"ל, בצמרת הפרקליטות ובצמרת המשטרה, בקרן החדשה לישראל ובאגודה לזכויות האזרח ועוד. המצב המטריד בו קרן עתירת ממון מעסיקה בכירים ישראלים ומתגמלת אותם בעון עתק, ומצד שני מהווה מונופול של ממש על הכשרת צמרת השירות הציבורי בישראל, אינו יכול להמשיך עוד. נכון. רק מדינה באמת חסרת אחריות מעניקה את ה את ה את ה
את החינוך של הפקידים הבכירים שלה לקרן פרטית, שבסופו דבר כמובן זו אותה קרן שבה אותו פדופיל נאנח, כן. נאלח. נאלח, אנחנו אחר כך בוחרים שנים. היה בכוחו של לזלי וקסנר עד 2007. אז אנחנו מחר כתבה מלאה, כולל על כל המסמכים וכולי, אבל עכשיו אנחנו לאמריקה, אבל בארץ. דוקטור גדי טאו, באוניברסיטה העברית, שלום לך אדוני. אהלן, נראה, אהלן בועז, מה נשמע? טוב, תראה, אנחנו קצת מבולבלים ממה שקורה בארצות הברית, בין היתר בגלל שהתקשורת הישראלית, אתה יודע, היא תקשורת של הנדסת תודעה, ואנחנו מתקשים להבין מה, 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 מה מתרחש שם, מה הבלגן הזה. כן, אז קודם כל, זה מאוד קשה להבין מה קרה, אני אנסה כמיטב יכולתי, זה דברים שקורים באופן כל כך נדיר, שחלק מההשלכות שלהם לא אי אפשר לנחש אותם מראש. אז מה שקרה הוא שבאופן עקרוני, יש לביידן רוב מעל 270 אלקטורים, וזה היה צריך להכריע את העניין. אבל יש כמה מדינות שבהן יש תביעות שעדיין לא הוכרעו. וכתוצאה מכך, הרפובליקנים במדינות האלה שלחו אלקטורים מקבילים מטעמם. מה המשמעות של הצעד הזה? יש מי שאומרים עכשיו שהמשמעות הוא שהמעטפות הכפולות של אלקטורים שמגיעים מהמדינות עם מקבילים יבטלו זה את זה, ואז יצטרכו, לאף אחד לא יהיה 270 ויעבירו את זה, את ההצבעה לקונגרס. זה נראה לי סנריו מאוד מרחיק לכת. מה שכנראה המשמעות של המהלך הזה כרגע היא שהמדינות שבהן עדיין יש מחלוקת, הרפובליקנים בתוכם אמרו, אנחנו לא מסכימים להצבעה, ולכן אנחנו יוצרים מצב שבו גם לדונלד טראמפ יש רוב תיאורטי, נקרא לזה ככה, רוב פוטנציאלי. ואז אם המחלוקות יוכרעו לטובת הצד של טראמפ בתוך המדינות, אז הרוב הזה יכול להתממש. אז זה בעצם איזה מין מהלך פורמלי של השעיה. אבל גדי, מה שמעניין את הציבור זה לדעת מה הסיכוי. האופציות פחות או יותר אפשר להבין, אפשר פחות להבין, אבל יש סיכוי כלשהו שטראמפ יישאר בבית הלבן? סיכוי? תראה, אני מההתחלה פה הייתי מאוד זהיר בניחושים, למרות כל מה שאומרים עכשיו, על כל מי שימני הרי אומרים, אתה יודע, זה עידן השמחה העת פורחת, וגם אני, זה שהאליטה הישראלית, אליטה של ספינת שוטים, שמחים שביידן יבחר. הרי זה הולך לעלות, יכול לעלות את המזרח התיכון באש עכשיו. היה פה עידן שלום תחת טראמפ, אבל טראמפ הוא מדבר, הוא גס, הוא גזעני, הוא טטטט, הכל שטויות. אז כאילו לא מסתכלים על מדיניות, מסתכלים רק על האופי, וזה כבר קורה לנו שנים. הרי גם על אובמה לא הסתכלו על מדיניות. אתה שואל את רוב העיתונאים, מה הייתה המדיניות של אובמה במזרח התיכון? אז הם יודעים על הסכם הגרעין. אבל הם לא יודעים מה הייתה התוכנית, והם לא יכולים לומר למה היא נכשלה. מה אפשר להגיד על הסיכויים? אז בגלל שאני זהיר, אני אומר, זה אפשרי תיאורטית, זה לא סביר. ולמה זה לא סביר? כי יש אינרציה של הנוהג שמאוד מאוד קשה להפר אותה. והשאלה היא, תנסה לחשוב, עכשיו ג'ו ביידן נכנס לבית הלבן, כנראה עם מצב מאוד מפוקפק מבחינת הלגיטימיות. תחשוב מה יהיה מצב הלגיטימיות המפוקפק, אם יהפכו את תוצאות הבחירות בהליך מאוד בלתי שגרתי שלא כולם שלמים איתו. ונוסיף לזה את בית המשפט העליון, את ההחלטה שלו מלפני כמה ימים לא להתערב. אין פה באמת לגיטימציה זה, תגיד, אתה חושב שאנחנו קרובים למלחמת אזרחים, או שזה עוד מוגדר, אתה יודע, או שאני סתם לא שחושב שזה הולך לקרות, אבל דיווחים מטקסס וכולי, אנחנו לא נכבד את הברית וכולי, או שזה דיבורים של כעס ותסכול, ובסופו של דבר, אחרי שביידן יושבע, הרוחות יירגעו. זה דיבורים של כעס ותסכול לדעתי. הימין בכל מקום, אתה יודע, זה נורא מצחיק, כי בכל מקום השמאל כל הזמן תאר את הימין כאלים ופרוע. ובארצות הברית באופן מאוד בולט, השמאל אלים ופרוע. הרי העסקים שמו לוחות עץ על חלונות הרעבה שלהם מפחד שטראמפ יבחר והשמאל ישתולל. זה מה שקרה. והנה, טראמפ לא נבחר והימין לא משתולל. אז גם בארץ הימין הוא מאוד מאוד ממושמע באופן יחסי, והשמאל מתנהג כאילו לא מותר לעבור על החוק, כי ממילא הצדק וגם המדינה
הם שלו, וכידוע, אמיר השכל הטיס את ההורים של כולם לפה. אז הדבר הזה לא צפוי, אני לא חושב ש... בקיצור, אז אנחנו לא צפויים למלחמת אזרחים, ברוך השם, זה לא טוב לאף אחד. ואנחנו גם כנראה נראה בסופו של יום, כנראה, ככל הנראה, את ג'ו ביידן מושבע לנשיא ארצות הברית, וכולנו מתוסכלים, אבל זה התחלה של קרבות חדשים, ומאבקים חדשים, ודוקטור גדי טאוב, אתה תהיה חשוב, כי אתה צריך לעמוד שם בחזית, ולספק לנו... חזית ההסברה. זה לא חזית, זה חזית האינטלקט. ההסברה לציבור גם, הסברה ואינטלקט, תודה רבה. זה כרגע חזית זריקת הבוץ, אתה יודע, בכל מיני נדב ויאלים, וכל מיני אנשים שלא עשו את מלאכתם, ולא דיווחו על שום דבר, עכשיו הם באים לעשות נה-נה-נה-נה-נה-נה. אבל זה ככה, אבל שאנחנו... תשמע, אין מה לעשות, צריך לנשוך שפתיים ולהתקדם. כן, מחדר לחדר, כל הזמן לתאר. תודה רבה, דוקטור גדי. תודה לכם, תודה רבה, תודה. תודה, תודה. ואנחנו, תודה, לראשונה כיפת ברזל הרתה טילי שיוט, וקובי פינקלר שלנו אותה עם הפרטים. שוב, שלום לכם. אז הנה לכם בשורות טובות לעם ישראל. בפעם הראשונה בעולם, ניסוי מוצלח של עירות של כמה וכמה טילים בידי מערכת כיפת ברזל וקלע דוד. אבל לא המערכת היא זו שעושה את הדברים. אומר לי הערב הזה מפקד ההגנה האווירית, תת-אלוף רן כוכב, הלוחמים הם אלו שעשו את הפעולות הללו. אותה לוחמת, נוי פיינגלבום, קצינה בת 22 בסך הכל, והיא זו שמחליטה האם ליירט, כיצד ליירט, האם במערכת כיפת ברזל, האם להשתמש בקלע דוד, שרבית קסמים בלז או בחץ, כל הפעולות הללו נעשו, ובפעם הראשונה כאמור, בתולדות עם ישראל והעולם כולו, יירוטים מוצלחים של כמה וכמה שיגורים, בייחוד מהמעגל השלישי, דמו בעיניכם, ובמוכחם, טילי שיוט שמשוגרים לעבר ישראל, הנה הכתבה שהכנו. בפעם הראשונה בעולם, הושלם במהלך השבועות האחרונים, מערך ניסויים שכלל סדרת ניסויי עירות תוך שילוב של כל המערך, כולל קלע דוד וכיפת ברזל. את מערך הניסויים הובילו מנהלת חומה של משרד הביטחון, יחד עם הסוכנות האמריקנית להגנה מפני טילים, והם השלימו כאמור בהצלחה, את סדרת ניסויי העירות אל מול איומים המדמים טילי שיוט וטילים בליסטיים. במסגרת הניסויים נבחנו יכולות מערכת הנשק שרביט סמים בגרסת פיתוח חדשה ומתקדמת, שכללה מספר תרחישים המדמים איומים חדשים ועתידיים שאימם עשויה המערכת להתמודד בזמן אימות. במסגרת הסדרה הדגימו בהצלחה גם את יכולותיה של מערכת כיפת ברזל לירד טילי שיוט, כלי טייס בלתי מאוישים ומגוון של איומים שתאפשר למערכות לנהל במשותף את האיומים ולהוסיף הזדמנויות עירות בזמן אימות. המערך יודע להתמודד עם מגוון האיומים, אומר משה פתאל, ראש מנהלת חומה במשרד הביטחון. בתרגיל יורטו גם טילי שיוט וגם מטרות בליסטיות בידי מערכת כיפת ברזל ומערכת קלע דוד, וכל המטרות הללו הושמדו. בנוסף בוצע ניסוי גם בו שוגרו מספר מיירטים בו זמנית כנגד טילים וכלי טייס מסוגים שונים, וזאת כמענה רב שכבתי. ההצלחה מלאה, אומרים ממשרד הביטחון. תודה קובי, עוד מעט אנחנו נהיה עם חשיפה כאן, התיישבות. עכשיו, ממש בדקות אלה עושים התיישבות, מעניין מה אתה תגיד בעניין הזה. אני יודע מה אני אומר בעניין הזה, ואחרי זה גם נדליק. אני השמאלני, לא שומר החוק. אתה הנשיא עכשיו, אז החלטנו, בסדר. אני לא יכול, אני ממלכתי בכל זאת. ממלכתי, טוב, עוד מעט נראה, עוד מעט נראה. וגם נדליק נרות עם הגב. גדול. הפסקה קלה, אנחנו מיד חוזרים. כמה טוב לחזור אחרי הפרסומות, ועכשיו תדע לך, כמו שיש, עכשיו כולם מתעסקים בחיסונים, וכי אתה יודע, יש כל מיני מצ'יגנז, אומרים זה השיקונים, כל מיני ממציאים, כל מיני המצאות על הסיכונים, אבל יש להם קודמים, הדור הקודם, לא צריך להגיד מצ'יגנז, אבל הדור הקודם, זה הדור שבכלל הכחישו שיש קורונה, אז אין להם בכלל בעיה של חיסונים, כי הם לא מתחסנו, איך הם התחסנו אם אין קורונה? בקיצור, אנחנו, תראה, אני תוך כדי, אני שומע כמה מדברים אליי. זה כמו טייס, אתה יודע, חשבת פעם שלשדר בטלוויזיה, זה קצת כמו להטיס מטוס. אני לא מדבר לך באוזן, אבל... זה זמן שיש לך כושר ריכוז. מה, אין לי, אני עכשיו מתבלבל, אני צריך לחשוב. רציתי, יש לי פה פרדוקס לוגי. אם הם מכחישי קורונה, אז הם לא יכולים להכחיש חיסונים, כי לא צריך בכלל חיסונים, נכון? נכון, אז משהו פה לא מסתדר. לא מסתדר, בוא, יש לנו את זה? יש לנו את מכחישי הקורונה?
אין לנו מכחישי הקורונה. לדעתי יותר טוב שאין לנו אותם, האמת. האמת שהיינו אמורים עכשיו לראות על מכחישי הקורונה. וזה... אבל אנחנו... טוב, עוד מעט. אוקיי. אולי כבר לא מכחישים. אולי לא. אז בוא, אתה יודע מה? בוא נעשה משהו. הנה אנשים שלא מכחישים, מכחישים... שומרים עלינו. שומרים עלינו, אנשי מג"ב, מתיקים מאוד. כוחותינו היקרים. כוחותינו היקרים. כן. אומר לנו ככה שאנחנו יוצאים להפסקת פרסומות. אתה צוחק. כוחותינו. אני אומר לך, אני מטיס פה למטוס, אני עוד מעט אני כאילו... אני לא יודע, דוקטור, אני יורה על המטרה. פרסומות! בא לך לעלות לגבעה חדשה ככה? עכשיו ממש, בדקות אלה, הנה. קר. קר? קר, קר. אה, קר, חשבתי, אצלי זה קר. כן. אצלי זה קר, אצלך זה קר. קשה לי. אבל אני מעודד כל מי שמיישב את ארץ ישראל. ממש ממש עכשיו מיישבים את ארץ ישראל בגבעת חלחול, ועלתה קבוצה של... אני מבין שזה מאוד חוקי. ארץ ישראל, זה לא חוקי לא ליישב אותה. לא, ברור, אבל כאילו... חובה ליישב את ארץ ישראל. יש חוקים במדינת ישראל. ומי שלא נותן ליישב אותה פועל בניגוד לחוק ולהיגיון. כך אני רואה את זה. ישראל מצטרף אלינו. ערב טוב. ערב טוב, שלום. אז אתם כרגע, אנחנו ככה מספרים כאן לראשונה, עולים להתיישבות חדשה בגבעת חלחול. ספר למי, ממו, מי נמצא אתכם, מה עושים? כן, אז אנחנו עכשיו עשרות משפחות, עשרות בני נוער, עלינו כרגע לגבעת מעלות חלחול, במטרה, ביחד עם שם נקודות שעלו באמת להדלקת נרות, לקרוא לממשלה להמשיך את התנועה של ההתיישבות, לעלות לעוד יישובים, להקים את ההתיישבות מחדש, להמשיך את מה שהיא התחילה, ובעזרת השם נעשה ונצליח. תגיד לי, כוחות ביטחון כבר יש שם? תוך כמה זמן אתה חושב שיורידו אתכם? אני מקווה שלא יורידו אותנו, ובעזרת השם הממשלה תיכנס ביחד איתנו תחת העלונקה של ארץ ישראל. וכרגע אמנם אין כוחות ביטחון, אבל אנחנו מאמינים שהם יבואו דווקא לעזרתנו, יעזרו לנו לסייע. במלחמה פה על ארץ ישראל. טוב, נס כזה לא יקרה לו בחנוכה, אבל... טוב, תראה, אני אגיד לך משהו. אנחנו מדברים, באמת כל הכבוד על ה... כמה אנשים אתם שם בעלייה הזו, הערב? יש פה, אנחנו פה מעל 150 איש, עשרות בני נוער, עשרות משפחות, מסירות נפש וחדירות. אוקיי. ישראל, תודה, ותשלחו לנו חומרים אחר כך, נראה קצת מה שקורה שם. תודה רבה. מה אתה אומר? אמר לך ככה, בועז. אנחנו דיברנו הערב על הסדרת ההתיישבות הצעירה, והתיישבות צעירה שצריך לסדר אותה, שעברה באמת טראומות אחרי דוח טליה ששון וכולי. הם נשלחו על ידי אריאל שרון לעמוד במקומות שבהם, וברוך השם, אנחנו מתקרבים לשעה שמסדרים אותם. אני נגד עלייה פיראטית, אני נגד עלייה לא לגלית. אנחנו חיים במדינת ישראל, מדינת חוק. ואם אני, למשל, אנחנו יושבים פה בתוכנית ואנחנו מבקרים את מערכת המשפט ומבקרים את מערכת החוק. אנחנו באים מנקודה שאנחנו מכבדים את המקום הזה, ואני מכבד את החוק הישראלי. זה לא חוקי, זה אסור, אז אתה יכול להגיד לי, אני לא שמאלני, ואתה ממנה אותי על הסגן שלך, תשמע, אני חייב... אני ברגע זה, אני לא יכול, אני צריך למצוא פה סתם משפטים. עכשיו בוא אני אגיד לך את דעתי, הרי אני בעד שמירה על החוק, באמת, באמת, אני בעד שמירה על החוק. אבל אם מותר הפגנות בלתי חוקיות בבלפור, בוודאי, ורצוי ליישב את ישראל גם בניגוד לחוקים. זה אתם מסכימים? זה בוודאי. אני לא מסכים. מה קרה? מה, רק צד אחד יש? אני בעד התיישבות. ארץ ישראל חשובה מהכל, אני מאוד... ואין להם זכות להגיד לנו להתיישב שם. בסדר, אבל בסופו של דבר, במדינת ישראל, אתה לא יכול עכשיו ללכת, לשים איזשהו מאחז בשום מקום בארץ ישראל בלי אישור. וזה לא בסדר, וזה לא בסדר שעושים את... אגב... אז תחזיר אותי. אתה לא, אם אתה... אני אגיד לך מה. כי אם אתה אומר זה מותר, אז למה לא אלה, ולמה לא אלה, ולמה לא... אני לא אמרתי מותר, אמרתי מה אני חושב על המהלך הזה. אני אוהב את ארץ ישראל, וארץ ישראל חשובה, ואני בעד הישבות ביהודה ושומרון, אבל חלק מהצורה שבה, שאנחנו כל הזמן צריכים לרדוף אחרי הזנב של עצמנו, זה בגלל שכל מיני אנשים עושים, לוקחים לעצמם יוזמות, עושים שבת לעצמם. אני רוצה גם להתקן אותך במינוי חדש כרגע. ראש הממשלה בנימין נתניהו הודיע על מינויו של מזכיר הממשלה צחי ברוורמן לתפקיד ממלא מקום מנכ״ל משרד ראש הממשלה, בנוסף לתפקידו כמזכיר הממשלה. זה הרבה עבודה. הוא יחליף את רונן פרץ שכיהן בתפקיד בשנה וחצי. אחלה רונן, שיהיה לו בהצלחה. יש אנשים טובים. זהו, הסתיימה התוכנית? לא, יש לנו מגב. מגבניקי. חג שמח. מה עם המגבניקי? בואו נראה, דלקת נרות עם מגב שלנו. קדימה. שלמנו מצוין, ערב טוב לכולם. אנו בחיים פלוגה נון גימל נמצאים כעת במעבר הסבידו, השייך לגזרת עוטף ירושלים. המעבר משמש כמרקם חיים לתושבים הפלסטינאים השוכנים באזור. תפקידנו לווסת את התנועה התקינה במעבר ולשמור על ביטחונם של תושבי העיר ירושלים והסביבה כולה.
אנו לוחמים פלוגה נ"ג רוצים לאחל לכולכם חג שמח ולהדליק עמכם נרות לכבוד חג החנוכה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להדליק נר של חנוכה. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה. אמן. כל הכבוד לסמל ראשון לוטן גלם. היא מפקדת במשמר הגבול בעוטף ירושלים, ואנחנו מחבקים אתכם ומאמצים אתכם. הדתה? איזה כיף. הדתה זה נחמד. איזה כיף. נחמד. טוב, אני חושב שאנחנו... נארגן את הדפים. טעם זמקן, תארגן יפה. שימו לב איך נשיא הגלקסיה. אני את שלך גם, בדיוק. גם את שלי. לענות לך גם בטלפונים? לא, לא, זה הטלפון. זה המקורות, הבנתי אותך, זה לא. לא, זה... זה התפקיד שרציתי. זה התפקיד. זה טלפון חשוב. טוב, זהו, הסתיימה אחרינו. מופע לייב, חנוכה. מופע לייב, חנוכה בערוץ 20. אנחנו נהיה כאן מחר בשעה 5:00 ל-8:00 בערב. ועד אז, להתראות. כאן טוב.